נכנס אל היה הספר על השולחן. בוקר, תלמיד חכם באמת גדול. שאל אותי מה זה? ראיתי לו על הלכות משיח, זה הרי פרק י' וי' ב'. אמר לי, רבי מלובביץ', בהלכות משיח הוא היה חד בדורה, חד בדורה. שאלתי אותו, ובשאר ההלכות? אמר לי, שאר ההלכות הוא לא יודע. אז אני רוצה להגיד לכם, ההגדרה הזו על הלכות משיח, תכף נראה. חד בדורה מתאימה בנוגע לרבה על כל התורה כולה. זה לא בהלכות משיח, הוא היה חד בדורה. אני אביא קצת סיפורים קטנים. מי שיודע, המאדיר על המאירי, רב אברום סויפר, היה נכד, בן של הכתב סופר. היה יהודי תלמיד חכם עצום. הבן של בנו, של הרב של מאיר לויה, הבן של בנו של הכתב סופר. הוא היה רוב השנה באמריקה, הרבי היה מאוד מקרב אותו. כשהיה חודשים בארץ, הוא היה נכנס גם לסביב. אז הוא סיפר פעם בהתפעלות, הוא אז כתב על המאירי, על המסכתות הקטנות, שאף אחד לא יודע אותו. אני מדבר איתו על מסכת קטנה אחת, כאילו והרגע הוא למד אותה. על מסכת שנייה, כאילו עכשיו הוא למד. אז הוא אמר, הוא היה מי שהכיר אותו, יהודי ככה, הונגרי, מחתם סופר. הרב זאבין, כך הוא אמר, כל ימיי גדלתי בין החכומים. אמת? נכד של החתם סופר, כל מסביבו היו גדולי הרבנים. וגדול כזה עוד לא ראיתי. אגב, כשמדברים עליו, רק תראו כמה. אז היה אחרי מלחמת ששת הימים, היה מלחמת ההתשה, יום אחד הוא היה אצל סבי. כשהוא יצא, אני הייתי בחדר השני, החזקתי עיתון לראות מה החדשות, כולם היו סקרנים. אז הוא שאל אותי, מה כתוב בעיתון? אמרתי לו, כך, תיקח. לא, אני לא מחזיק את זה בידיים, זה יותר מדי ביטל זמן. רק תגיד לי מלמעלה. פעם הוא סיפר לי, ממנו עצמו שמעתי, שסבי סיפר לו, כך הוא אמר, שלפני מלחמת ששת הימים, היה בארץ פחדים גדולים, מה לעשות? לאלה שהיו אזרחי ארצות הברית או אזרחי חוץ, אם לנסוע, לברוח או לא, והרבי אמר שאף אחד לא יעיז לצאת. אז הוא סיפר לי, לאחר זמן, הוא היה אצל הרבי, והוא אמר לרבי כך, הרב זאבין סיפר לי כך וכך, הרב זאבין הוא חסיד, אני נוסח אשכנז, איך יכלת להגיד דבר כזה? מאיפה ידעת ששום דבר לא יהיה? אז הרבי ענה לו, לא ידעתי כלום, אבל מכל הלב הרגשתי שלא צריכים לעזוב את הארץ. אני אקח עוד דוגמה אחת קטנה. הגעתי לרבי בתשכ"ו, היה אז בארצות הברית, מי שיודע, גאון עצום, טוב, אני אסביר לכם, אילו שבעילויים, רב חיים צימרמן, היה בא מדי פעם לרבי, הוא היה אחיין של רב רובר ליבוביץ', אחר כך הוא עלה לארץ. היה גאון מעין כמו. סיפר לי רב יואל כאן, מי שהכיר את רב יואל, יודע שהכישורים של יואל היו למעלה ולמעלה. שפעם אחת רב חיים צימרמן בא לרבי ועמדו בפתח החדר ודיברו בלימוד. אבל מה דיברו? זה אמר תוספות כאן וזה אמר. אמר לי רב יואל, תאמין לי נוחם, לא שלא הבנתי את כל מה שאמרו, עד היום אני לא יודע את הנושא שהם דיברו עליו. עד כדי כך. תור רב חיים צימרמן, חכחיה בארץ, בספר. הוא הראה לסבי שהוא שלח את הספר הזה לרבי, אמר לסבי כך, אני מדקדק גדול, לא שולח תוארים סתם, אלא אם אני מאמין בזה בכל הלב. הוא כתב כך, לכבוד קדושס גודל הדור, ממש. כך הוא כתב לרבי. זאת אומרת, אז בעצם חד בדורה, הרב היה בכל התורה כולה. מה זה חד בדורה? לא שלא היו עוד גאונים, היו עוד גאונים, אבל לא היה מיוחד. את הכבש האחד, המיוחד. בנוגע להלכות משיח, אפשר להגדיר את הרב יחיד בדור. זאת אומרת, כל הלמדנים שהכרנו, ידעו תורה וידעו הרבה, אבל בהלכות משיח, אף אחד לא יתעסק ויתעמק. היחיד שהנחיל הדור את ההתעמקות וההתעסקות ו- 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 ו-
בהלכות משיח, דבר דיבור על אופנו, זה היה הרבי. הרי פעם, עוד סיפור, סיפר לרבי יואל קאם, הוא נסע, היה בווילמסבורג, והיה צריך לחזור לקרמייץ. אז הוא חיכה בתחנת אוטובוס, מי שהכיר את רבי יואל, רבי יואל לא היה לו סבלנות. ואמרו לו שכאן האוטובוס, מחכה קצת, האוטובוס לא בא, אז לידו עמד יהודי, חרדי, הונגרי, הוא שאל אותו, האוטובוס בטוח שיבוא? הוא לא בטוח, אחרי שתי דקות עוד פעם, בטוח. הפעם השלישית הוא אמר לו, הלוואי ומשיח יבוא בטוח, כמו שהאוטובוס יבוא בטוח. זה היה השקפה אז בעולם. מי שימחיש שזה ממש, שזה כל רגע, זה הרבי.